שלום, אני אדבר עכשיו על נושא הפרעות קשב בילדים, היבטים קליניים, נוירולוגיים, גישה ואבחון. אני אשלב ממש מקרים קליניים, הסתכלות רפואית על זה, איך מאבחנים ובאיזה כלים יש, ובהרצאה נוספת אני אדבר על כל התרופות. אז נתחיל עם תיאור מקרה. למרפאה הגיע ילד בן 8 שנים בשאלה של הפרעת קשב. זה התחיל מאז שהוא התחיל גן חובה, והגננת מתלוננת על בעיות התנהגות הולכות וגוברות. מעברו הוא נולד פג, שבוע 35, במשקל 1,700 גרם, היה לו איחור מוטורי, היה לו איחור שפתי די משמעותי לפי הנתונים פה בשקף, והוא עשה שנה נוספת בגן חובה בגלל חוסר בשלות. הוא היה בעל אופי פעלתני אך ללא בעיות התנהגות, והוא סבל מהרבה קרוריות חוזרות ותופעות אלרגיות רבות שפורשו כאטופיק דרמטיטיס, ואלה ממצאים שקיימים הרבה בילדים אצלנו. במשפחה, הורים בריאים ללא קרבת דם, יש להם השכלה גבוהה, אין להם הפרעות קשב, יש לו אחות בת 12 עם עקמת, בלי הפרעת קשב, יש בן דוד שמקבל ריטלין, פרט לכך אין במשפחה כל הפרעות. העקמת היא חשובה כשחושבים על הבחנה מבדלת של כל מיני בעיות התפתחות, היפוטוניה, תסמונות, כך שמגיע ילד עם איזה איחור קל התפתחותי והפרעת קשב, יש היסטוריה משפחתית כזאת, היא משמעותית בשבילי. הורים בעלי השכלה גבוהה ללא הפרעות קשב, זה קצת מטריד אותי, כי הפרעות קשב הם בדרך כלל בקלאסטר משפחתי, זה כמו שאנחנו דומים להורים שלנו במשקל, גובה, צבע, אז גם בתפקוד הקוגניטיבי ובוויסות הקשב אנחנו דומים. אז הורים עם השכלה גבוהה וללא הפרעות קשב וללא לקויות למידה, זה קצת מטריד אותי שזה לא מקרה טריוויאלי של ילד עם הפרעת קשב. בן דוד שמקבל ריטלין זה קצת מרגיע אותי, כי בכל אופן אולי זה טריוויאלי, בפרקטיקה אין הפרעות. אני שואלת מה אני רוצה לדעת בבדיקות עזר, אנחנו תמיד צריכים לדעת שערוצי הקלט הם תקינים, אז יש בדיקת ראייה ושמיעה שהן תקינות. פה מדובר על ילד פג, זה מאוד רלוונטי, כי אצל פגים יש בעיות ראייה, בעיות שמיעה, וגם אצל הרבה ילדים עם הפרעות קשב, אנחנו רואים שכיחות יתר של קוצר ראייה, אמבליופיה ואסטיגמטיזם יחסית לילדים בלי, אז זה חשוב כאן שתהיה בדיקת עיניים וגם בדיקת שמיעה. הבדיקה הנוירולוגית שלו היא תקינה, ובאבחון הפסיכולוגי נמצא ש-IQ ביצועי הוא 118 ו-IQ מילולי הוא 94. במבחנים פסיכולוגיים באופן גס מחלקים את התפקוד לחלק הלא מילולי, תפיסה חזותית, חשיבה כמותית, כל מיני דברים, ומילולי שזה לענות לשאלות הבנה, זיכרון מילולי. אז פה יש לנו הפרש בין ה-IQ הביצועי ל-IQ המילולי של 26 נקודות. זה לא ממש שתי סטיות תקן, שתי סטיות תקן זה יהיה 30 נקודות, כי סטיית תקן באבחון פסיכולוגי זה 15-16 נקודות. אז זה כמעט הפרש של שתי סטיות תקן. אם אפשר להגיד שיש כאן חשד ללקות שפתית ספציפית עם איזשהו סיכון לדיסלקציה, כי הפרעות שפה הם דברים שקשורים בדיסלקציה. הוא גם עשה אבחון דידקטי, ובאמת נמצאו לקויות שפתיות, שזה בשליפה, ניקויים פונולוגיים וליקויים בזיכרון. שליפה זה אומר למשל שילד מתקשה, הוא הרבה פעמים אומרים זה, אני אגיד לו, תגיד שמות של חיות, יהיה לו קשה מאוד לשלוף באופן בלתי מאורגן מילים. ליקויים פונולוגיים זה היכולת להבין מאיזה הברות מילה בנויה, למשל המילה משפחה היא בנויה ממיש,
משפחה, וזה חלק מאוד חשוב בהתפתחות השפה ומאוד מאוד חשוב בפענוח קריאה. ליקויים בזיכרון, אז יש זיכרון לטווח קצר, זיכרון עבודה, זיכרון לטווח ארוך. למשל, זיכרון לטווח ארוך, הרבה פעמים ילדים כאלה לא קולטים את הצבעים, לא זוכרים את השם של הצבע. כאילו בגיל 3 ילד כבר צריך לדעת היטב את הצבעים, וילדים עם דיסלקציה הרבה פעמים, לא תמיד, לא כולם, אבל הרבה פעמים אפילו מתקשים לזכור את השמות של הצבעים בגיל הראוי. ומבחן cancellation זה איזשהו מבחן קשב שצריך לזהות רצפים של צורות, ופה הוא היה מתחת לנורמה, שזה תמיכה בלקות בקשב. אז איך אני אתקדם בהבחנה, הבחנה מבדלת ומציאת יכולות נלוות. אז קודם כל אני אתן שאלונים כדי לראות מה מגוון התסמינים, ואם הם עונים על כל הקריטריונים. ואני גם אתשאל, אני אשוחח עם הילד, אני אשוחח עם המשפחה, אני אתרשם מהמצב הרגשי, מדיווחים התנהגותיים, אני אשאל על ויסות חושי. ילדים הפרעות קשב הרבה פעמים קשה להם לווסת את הרעש שהם שומעים, קשה להם, אם הם אימפולסיביים, אז הם נוגעים יותר חזק, הם נדחפים למרחב האישי של אנשים אחרים, יכולות להיות הפרעות שינה, קשה להם לפעמים להיות מאורגנים ורגועים לפני השינה, יכולות להיות להם הפרעות אכילה, הם לא תמיד עם סבלנות לסיים את האוכל, או מרגישים שהם שבעים, לא תמיד, ואז לפעמים הם אוכלים יותר מדי, או לא מרגישים שהם רעבים, ואז הם לא אוכלים הרבה. אני צריכה לדעת אם חסר ברזל, אם יש דפיקות לב, כי אם יש לי ילד איזושהי בעיה קרדיאלית, אנחנו צריכים קלירנס מקרדיולוג על טיפול בסטימולנטים, והאם יש איזשהם אירועים פרוקסיזמליים, אם זה אפילפסיה, או אם זה סוג של אבסנס, גם חשוב לדעת. אם כי אני צריכה להגיד שאני לא אשלח לעשות EEG לכל ילד חשוד לקשב וריכוז, כי אבסנס זה סוג של התקף שהוא מאוד מאוד אופייני, והוא לא מאפיין ילדים הפרעות קשב וריכוז. זה שילדים הפרעות קשב וריכוז בוהה זה לא אבסנס, הוא לא מפסיק פעילות, הוא לא מגיב לרעש, הוא לא מגיב למגע, זה אבסנס, וילדים הפרעות קשב זה לא זה. אוקיי, אז אמרנו שאני נותנת להם למלא שאלונים, ובעצם אני אשתמש בכלים. אני נותנת לכם כל מיני דוגמאות מהמאגרים שלי. יש שאלון קונוס, יש שאלון קונוס מאוד ארוך של 80 שאלות, יש בינוני של 20 וכמה שאלות, ויש קצר מאוד של 10 שאלות. אני לא משתמשת בשאלונים האלה. ונדרבילט אני משתמשת, אני אראה לכם. דופול וסנאפ הם נגזרים מהוונדרבילט. ונדרבילט זה גם השאלונים שילדים מקבלים למלא בהפניה לרופאי הקשב. יש שאלון קדרה, שזה שאלון מהקנדיק אסוסיישן של ADHD של מבוגרים, זה שאלון דיווח עצמי, אני משתמשת בו לנערים. יש שאלוני חרדה שחשוב לפעמים לתת, כיוון שילדים עם הפרעות קשב הם יכולים בקלות להיות חרדתיים, זה גם קשור לחוסר ויסות רגשי, חוסר שליטה של המערכת הבקרה על המערכת הלימבית. יש מוקסו במבחני קשב אחרי כמו טובה, BRC שהיה פעם ואין, אני לפעמים מעדיפה כן להשתמש בהם, למרות שזה לא אינדיקציה מוחלטת, אבל לפעמים זה עוזר לי לתמוך בהבחנה. ואבחון פסיכולוגי ודידקטי, שהוא יכול למפות את כל התפקודים הקוגניטיביים והיכולת הלמידה של ילד. אני לא אשלח לעשות את האבחונים האלה בכל מקרה. מה שאני בדרך כלל עושה זה את הוונדרבילט, שאני גוזרת ממנו את הדופל, ואפשר לגזור גם את הסנאפ, ואנחנו נלמד איך לעשות את זה. אז זה בעצם 18 הקריטריונים שנמצאים בשאלון הוונדרבילט.
ונמצאים בשאלון הבית ספר של הכללית, בשאלון ההפניה להפרעות קשב. אבל בשאלון הוונדרבילט צריך להיות כאן 4 דרגות, כי אם נותנים לך סימפטום, התשובה היא בכלל לא, לפעמים די הרבה והרבה מאוד. וכשאנחנו ממלאים פה את השאלונים, פה אנחנו נותנים 0, פה 1, בדי הרבה זה 2, והרבה מאוד זה 3. ואנחנו נסכום את התשובה אחרי 9 קריטריונים של הפרעת קשב, ונסכום את התשובה ל-18. זאת אומרת, אם פה הכל הוא 3, אז הסך הכל פה יהיה 27, ואם פה הכל הוא 2, אז הסך הכל פה הוא יהיה 2 כפול 9, 18. אוקיי? חשוב המספר הזה, כי הוא מאפשר לי באופן כמותי לדעת איפה הילד בעצם נמצא. בשביל עצם העובדה אם יש לי ילד הפרעת קשב או לא, מספיק שיהיה על די הרבה 6 קריטריונים מהפרעת קשב, ואו 6 קריטריונים מהיפראקטיביות, שזה 9 שאלות האחרונות. אבל לפעמים נותנים 9 קריטריונים של לפעמים, אוקיי? ואולי 2 של די הרבה, ואולי 1 של הרבה מאוד. אז מה זה אומר? ולילד יש בעיה תפקודית. לכן אני סוכמת כאן, אוקיי? ויש לי דרך ויש מחקרים על הסכומים האלה, מה המשמעות שלהם. תכף נראה. גם המספר הזה בעצם, המספר הזה כאן, אפשר לעשות סכום ואת הממוצע של 9 הזה, אוקיי? ואז למשל בשאלון הורים, אם הממוצע של 9 האלה הוא מעל 1.78, זה כבר לא תקין, זה הציון סנא. אותו דבר יש ל9 האחרים גם כן, ואותו דבר יש בשאלון המורים. זאת אומרת, לכל 9 סעיפים פה יש איזשהו ממוצע, שמעל לאותו ממוצע אומר שזה לא תקין, אוקיי? אז בואו נראה. בנוסף לשאלונים האלה, יש שם עוד שאלוני חרדה, שאלוני התנהגות, עוד שאלונים שאנחנו נותנים בוונדרבילט, ועוד הערכה על התפקוד הלימודי, בסדר? ויש כאן הצלחה בלימודים, יחסים עם ההורים, עם האחים, עם חברים, השתתפות בפעילויות נוספות. אם יש בעיה ביותר משני תחומים, והציון ויש יותר מ6 קריטריונים באחד השאלונים שראינו קודם, זה אומר שהילד מתאים בעצם להבחנה, ההבחנה הזאת היא באה בחשבון. צריכה שתהיה בעיה באחד משני התחומים האלה, או בלימודים, או ביחסים עם ההורים, יחסים עם אחים, חברים, או השתתפות בפעילות נוספת. אם יש בעיה, אז בשניים, זה לא תקין. אז שאלון וונדרבילט צריך לתת 6 סעיפים שהם קיבלו ציון של 2 או 3 מתוך 9, ב9 של החוסר קשב או ב9 של ההיפראקטיביות, בסדר? וצריך להיות סקור 4 או higher בשתי שאלות בשאלון ההישגים. או סקור 5 בשאלה 1. 4 זה יש בעיה, וסקור 5 יש בעיה קשה, אוקיי? עכשיו, אפשר להשתמש בשאלון וונדרבילט גם למעקב. איך אנחנו עושים את המעקב? אנחנו סוכמים את כל הציונים שקיבלנו בכל אחת מהסקלות, הסקלה של החוסר קשב והסקלה של הפעילות יתר. כמו שאני הזכרתי, יש 0, 1, 2 או 3 בכל טור, ואנחנו במהלך המעקב אחרי הילד רואים הציון הכללי הזה לאן הוא הולך, בסדר? אז חיבור כל המספרים נקרא ADHD Rating Score, ויש לחוסר קשב, יש להיפראקטיביות ויש משולב, גם וגם, אוקיי? חיבורם וחלוקה ל-18, או בכל סקציה, תת סקאלה חלוקה ל9,
זה הציון הממוצע של הסנאפ. אני מקווה שזה ברור. אז הנה עוד פעם השאלון הזה, ו-ADHD rating scales, אוקיי, זה סך הכל של 9 הראשונים, חוסר קשב, סך הכל של 9 השניים, אוקיי, ואדם נורמלי בסך הכל צריך להיות מתחת ל-18, אוקיי, זאת אומרת, אם זה 0, זה 1, זה 2 וזה 3, אז בן אדם יכול שלפעמים יהיו לו תסמינים בכל הסקאלה, זה לא הופך אותו ל-ADHD, צריך שיהיה מעבר לזה. הסנאפ זה ה-average, בסדר? הממוצע של 9 הראשונים או 9 השניים. ותכף נראה מה התקין ומה לא. אנחנו מסתכלים, ציון שמעיד על הפרעה הוא בשאלון המורים, מעל 2.56 בשאלות ההיפראקטיביות, הממוצע של 9 האלה, או מעל 1.87 בשאלות החוסר קשב. בשאלון ההורים, מעל 1.78 בשאלון ההיפראקטיביות, ומעל 1.44 בשאלון החוסר קשב. אז יש לנו עכשיו מדד כמותי, ממש. או שאנחנו עושים ADHD rating scale, שצריך להיות הטוטל מתחת ל-18, מעל 18 זה כבר מעלה שאלה של הפרעת קשב, או הסנאפ, שזה בעצם מחלקים את זה במספר הסעיפים, מדברים על ציון ממוצע. ואנחנו רואים כאן טבלה על הסקרינינג טרום התערבות, אם אנחנו מסתכלים על ה-total score, ש-total score, ADHD rating scale, אם הציון המקסימלי הוא 3, ויש לנו שם 18 סעיפים, אז ה-total score יכול להיות עד 54, אוקיי? סנאפ מתחת ל-1, בכל סובסקייל יכול להיות מ-0 עד 9 זה תקין, או ממוצע מתחת ל-1. זה התקין. אם הסך הכל מתחת ל-18 או מתחת ל-1, או בכל סאבסקייל מתחת ל-9 או הממוצע מתחת ל-1, ADHD unlikely. אם הציון בין 19 ל-26 או הסנאפ מתחת ל-1.5, אוקיי? ובסאבסקייל זה בין 10 ל-13, או סנאפ מתחת 1.5, יכול להיות שצריך הערכה יותר מעמיקה ולקבל החלטה על בסיס שיקול קליני, או כל מיני טסטים נוספים. 27 עד 36, ממוצע 1.5 עד 2, סאבסקייל 14 עד 18, ממוצע 1.5 עד 2, צריך כנראה גם כן סביר להניח שהוא ADHD, כאן יש הערכה קלינית. מעל 36 סקור, או מעל 2 בסנאפ, אותו דבר פה, 19 עד 27 ומעל 2 בסנאפ, הילד הוא עם ADHD most likely, כמובן, אם הערכה היא בנושא ההבחנה המבדלת. בנוסף לכך, כשדיברתי על הסקור של ה-ADHD rating scales, אז יש לי כלי יותר עדין ומתוחכם, שזה נקרא האחוזונים של דופאול, זה ADHD rating scales, הם לקחו 400 ילדים, נתנו למלא את ה-18 שאלות האלה של ה-ADHD rating scales, 9 של החוסר קשב ו9 של היפראקטיביות, וראו מה הציון הכללי בכל סאבסקייל וטוטל. אז הנה יש לנו פה למעלה Hyperactive Scale ו-Inattentive Scale ו-Total Scale, פשוט לחבר את כל הציונים. והסתכלו על ילדים בגיל 5 עד 7, 8 עד 10, 11 עד 13 ו-14 עד 18. ועשו מהם עקומות גאוס בעצם, ראו איזה ציון, כמה אחוז מהילדים מקבלים איזה ציון.
ואנחנו רואים למשל שבגיל 5 עד 7, 85% מהילדים מקבלים ציון מתחת ל-9. ומעל 85%, אם אתה מקבל כבר 9, 10 ומעלה, אתה נמצא באחוזון גבוה, סיכון גבוה ל-ADHD. 85 זה ה-cut-off point, אחוזון 85. ככל שהילד גדל, המספר הזה יורד. בעצם 85% מהילדים קיבלו ציון מתחת ל-7. זאת אומרת שבגיל 8 עד 10, ציון מעל 7 הוא כבר לא תקין. וכך הלאה וכך הלאה. גם בסקאלה של ההיפראקטיביות, גם האינאטנטיב וגם הטוטל. והם עשו את זה גם home version, שאלון הורים, וגם school version, שאלון מורים, עשו לבנים ולבנות. אז כשמגיע אליי ילד, שהציונים הם לא כל כך גבוהים, אני לא יכולה ככה במבט קצר להגיד, וואו, יש פה ציון 36 ומעלה, אני מגיעה לאחוזונים האלה, ואני רואה באיזה אחוזון הילד הזה נמצא, וזה הרבה פעמים עוזר לי, כי יש ילדים שהם רק inattentive, אז הטוטל סקור של ה-ADHD שלהם הוא נמוך, רק הסאבסקייל של ה-inattentive הוא גבוה, אז אני מסתכלת לפעמים לראות באיזה אחוזון הוא, וזה עוזר לי להחליט. מקווה שהדברים האלה ברורים. אוקיי. אז פה הנה למשל יש שימוש ב-Dupal percentiles האלה, לבדוק clinical outcome data לילדים עם ADHD שמקבלים ריטלין. ואנחנו יכולים לראות בביקור הראשון, וכמה חודשים הם טופלו, מה מנת המתילפנידט, מה היה ADHD-RS סקור שלהם, ומה היה בסוף הטיפול, אוקיי? אז אנחנו רואים בבייסליין, non-available, אבל הסאבסקייל סקור היה 28, ובוא נגיד שכאן היה צריך להיות, נכון? מתחת ל-9, מין אייטם 2.4, ואנחנו יודעים שצריך להיות מתחת ל-1, אוקיי? ומה שקרה זה כמה אחוזים קיבלו מתחת ל-1, אז אם בבייסליין 0% קיבלו מתחת לציון 1, הכוונה היא בסנאפ, אז ב-end of titration 95% מהם קיבלו ציון מתחת ל-1, אוקיי, שאתם רואים שהציון מעל הוא היה 21, והסנאפ היה 2.4, וכאן ירד ל-0.7, אוקיי? זאת אומרת, אפשר, ובהרבה מחקרים משתמשים בציונים האלה, ב-ADHD rating scales ובסנאפ, על מנת לכמת את ההצלחה הטיפולית ואת המעקב. וכל זה דורש רק בסך הכל שהמורים וההורים ימלאו כל פעם 18 שאלות, זה הכל. ואל תשאלו כמה קשה לי לקבל את זה. כמעט בלתי אפשרי. הם עושים טובה, ממלאים בפגישה הראשונה ובמעקבים ממש קשה. אז אם אנחנו רואים בסוף הטיטרציה, ש95% מהילדים קיבלו מתחת ל-18 סך הכל ADHD rating scale, זה מתחת ל-1 סנאפ, ממוצע, ציון ממוצע. וזה במקרה מאמר שמראה על הצלחה גדולה טיפולית. אוקיי, ומה חשוב לבדוק בילד עצמו, הילד שהבחנו בו ADHD עם כל הכלים האלה שדיברתי עליהם? אז סימנים נוירולוגיים. אז למשל, אני נותנת דוגמה של מקרה של היפוטוניה מאוד בולטת, גמישות יתר של מפרקים וסרבול מוטורי ניכר, וזה ממש ממש לא נדיר. ללא חולשה, החזרים הופקו בקלות, ויש לו ממצאים של סרבול. הוא לא מסוגל לדלג, זה ילד שהרמה המוטורית שלו מתחת לגיל 5. אז ההבחנות, הפרעת קשב וריכוז, גמישות יתר, DCD, לקות בקואורדינציה ולקות למידה שפתית, כמו שראינו במבחן הפסיכולוגי שהוא עשה. אז איזה דגלים אדומים נדלקו? מה עוד אני צריכה לחפש?
ואני מתייחסת פה להיפוטוניה המאוד בולטת, אוקיי? אני צריכה להסתכל, האם הילד הזה הוא איזשהו, אם אתם זוכרים, אין סיפור משמעותי במשפחה. אז אני צריכה להסתכל גובה והשוואת אורך גפיים, צריך עם המבנה פנים מאורך, אצבעות ארוכות, ידיים ארוכות, שקע בבית חזה, חך גבוה, אז אולי עולה כאן שאלה של מרפן, ואני צריכה לשלוח אותו לקרדיולוג ולבדיקת רופא עיניים, כן? אז האורתופדיה, חך גבוה אומר שאני צריכה לשאול יותר טוב על איכות שינה, שהוא לא נוחר, אף אוזן גרון אולי, גנטיקה, לשלול מרפן, אולי אלרדנוס, זה גם כן גמישות יתר. ומסתבר שהאבא דומה מאוד לילד והוא בכלל לא ידע את זה על עצמו, ובאמת היה לי מקרה כזה. עוד בדיקות שאני רוצה, ברזל, צליאק, TSH, תמיד יש שאלות שעולות, TSH, בקומה נמוכה אולי, מבנה כזה, בחרדה, יכול להיות שיש תיירוידיטיס, היה לי מקרה כזה, צליאק גם כן כישלון בסגסוג, כאבי בטן, וברזל תמיד. פה רציתי רק להראות לכם איפה בודקים גמישות יתר, בשביל לציין שבאמת יש הייפרלקסיטי, אז גמישות יתר של מפרק פרק הירך, גמישות יתר של המרפק, גמישות יתר של האגודל שנוגעת באצבע, וגמישות יתר של הזרת גם כן. אוקיי? לא בטוח שיש לי. ועל כל יד שיש ממצא כזה או גפה נותנים נקודה אחת, ועל גמישות יתר של מפרקי הירך נותנים נקודה אחת בלבד. אז ככה שזה 9 נקודות. ו4 ומעלה זה כבר מחשיד לגמישות יתר. אז קיים קשר בין גמישות יתר כללית, הפרעות התפתחות או הפרעות נוירופסיכיאטריות, וזה שאלה, זה לפעמים גן אחד, שקשור לרקמות של המזודרם, או שזה אלר-דנלוס או מרפן, גם פה יש המון וריאציה גנטית. רוב האנשים עם גמישות יתר לא מראים קריטריונים מספקים של מרפן או אלר-דנלוס, ולא מוצאים אצלהם גם גן יחיד. גמישות יתר משליכה הרבה על איכות החיים. היא מגבילה בתפקוד, בגלל סרבול והתנהלות כזאת, זה יכול להביא לקשיים רגשיים. מסתבר שב-41% מהאנשים עם הפרעות אכילה יש גמישות יתר, הפרעות של ויסות, כי הרבה פעמים כל הדבר הזה הוא בכלל לא על רקע חולשת שרירים, אלא על רקע ויסות קינטי, סנסומוטורי. ומסתבר שציון של 6 ומעלה של גמישות יתר, הוא קשור גם בקומורבידיות נפשית, הפרעות קשב וכל מיני תסמינים גופניים. אז גמישות יתר היא לא סתם ממצא, יש לה משמעות תפקודית ולפעמים רפואית, אם יש מרפן, אז לב, עיניים, אלר-דנלוס עם כל הסיבוכים. יש המון צורות של אלר-דנלוס, ולא נדבר על זה הרבה. אז מתי צליאק ו-TSH וברזל ובכלל מחלות אוטואימוניות, סוכרת, חרדות, דפיקות לב וקומה נמוכה, כל אלה יכולים להיות בילדים בהפרעות קשב. ויש הבחנה מבדלת, שבעצם זה לא הפרעת קשב, אלא הידרדרות התנהגותית, אקוטית או כרונית, אנצפלופתיות, היפרטירואידיזם, מחלות פרוגרסיביות, יש ג'ובנייל טייזאט, יש אדרנולאוקודיסטרופי. אם יש ילד שפתאום או בהדרגה יש הידרדרות במצבו, זה דורש התייחסות, לברר באמת שזה לא משהו ישן, אלא משהו חדש, ולעשות בירור מאוד מעמיק. אני אזכיר כאן את העניין של פנדס,
יש עליו הרבה דעות, ומה שמאפיין אותו זה איזושהי הידרדרות פתאומית, התנהגותית, או טיקים, או כל מה שלא יהיה. וזה לא בתחום של ההרצאה שלי הזאת, וגם לא בתחום העיסוק שלי. אוקיי, אנחנו עוד נדבר על הטיפול התרופתי בהפרעות קשב, והטיפול הלא תרופתי, ועל הקריטריונים להתחיל טיפול תרופתי, ואיזה תרופות יש, אבל לפני זה יש לי עוד כמה דברים לומר. מתי לשלוח למבחנים פסיכודידקטיים? אז אם הילד כבר הובחן בעבר בהתפתחות הילד, אז יש לי כבר אבחון, ויש לי כבר על מה להסתמך בשנות בית ספר הראשונות, ואני לא חושבת שצריך עוד פעם להבחן, אוקיי? אבל ילד שאף פעם לא הובחן בעבר, ויש לי רושם שהרמה הכללית שלי נמוכה, וההבנה שלו נמוכה, אני תמיד מדברת עם הילדים, פשוט משוחחת איתם. זה ההתרשמות הכי טובה להפרעת קשב. אם הם עוברים מנושא לנושא, אם הם פטפטניים, אם קשה להם לשלוף מילים, אם קשה להם לבטא את עצמם. זה שני תחומים אחרים לגמרי. ילד שקשה לו לבטא את עצמו, חשוד מאוד לדיסלקציה. ילד פטפטן יכול להיות מאוד מאוד אינטליגנטי ופחות חשוד. אבל יכול להיות ילד שהוא מאוד אינטליגנטי ויש לו איזה קושי, לא קורה. אז פה כן צריך לעשות אבחון. אז יש כאן אבחון דידקטי, שזה אבחון של איך הוא קורא, איך הוא זוכר, זה לא נותן IQ, וזה נותן המון המון מידע. ולעשות אבחוני IQ הרבה פעמים זה פשוט מיותר, וזה פשוט עולה מלא מלא כסף. אז אבחוני IQ דורשים אותם לפעמים בגיל היותר מבוגר, אבל מאבחון דידקטי שעולה הרבה פחות, אפשר להסיק המון מסקנות גם ככה. הילד שלנו, IQ המילולי 94, הוא ילד נבון, אבל הוא לא מבריק והוא יתקשה. הוא יתקשה, זה IQ בסדר, אבל לא ל5 יחידות בגרות. הוא עם קשיי שליפה, צפויים לו קשיים לבטא את עצמו, תסכול וחרדות. ילדים עם קשיי שליפה, קשה להם לדבר, הם הרבה פעמים פשוט מוותרים, אומרים לא משנה, ומפתחים גם דיכאון, חרדות, קשה להם. קשה כשבן אדם לא יכול להמליל לעצמו את החשיבה, את הרגשות, בלי מילים אנחנו כמו עיוורים בתקשורת. אוקיי, אז ההבחנה של ADHD, כלי הזהב הוא ה-DSM-5, ואותם 18 קריטריונים שראינו, שאני מזכירה שלקות משמעותית זה אומר שהקריטריונים הולכים שמאלה, שהציון שם הוא בין 2 ל-3, וזה צריך להיות מעל ציון כללי של 36. ולקות משמעותית זה לקות שמפריעה בתפקוד, אז יכול להיות ילד סופר אינטליגנטי, שהוא מחפף ומצליח, ועד שיגיע לבגרויות או לחטיבת ביניים. זה לא יפריע לו, יש הפרעת קשב, אי אפשר להושיב אותו לעשות שיעורי בית, קשה לו לרכוש הרגלי למידה, כמו הרבה ילדים לא רוכשים הרגלי למידה. זה פחות מטריד אותי מבחינה טיפולית. ילד טוב לב שמאוד מתקשה ללמוד, מפתח רגשות שאני לא מוצלח, שאני טיפש, אני צריכה לטפל בו. ילד מאוד נפלא, סופר אינטליגנטי, שהוא מחפף ומצליח, אבל הוא רב עם החברים, הוא לא יכול לוותר, למרות זאת הוא אהוד, אוקיי? זה גם ילד שאני הייתי מהססת אם להתחיל טיפול, אבל אם הוא כבר דחוי חברתית, נוגע, זז, מציק, אני הייתי נותנת טיפול, אפילו שהוא תלמיד מצטיין. ילד בלי תחושת טובה, אכילה מרובה, משקל עודף, היפראקטיבי. אני אישית, עידית פוזנר, הייתי מתחילה טיפול, למרות שהניסיון שלי זה שזה לא באמת מוריד במשקל, כי הורים לא נותנים טיפול לטווח ארוך, הם חוששים. אבל אני הייתי מנסה, אם הוא היפראקטיבי, והוא לא מרגיש סובה, אני הייתי מנסה לתת לו טיפול, ויוונס, קונצרטה, תרופות לטווח ארוך, כמובן לא להרזיה, אלא אם הוא היפראקטיבי, אולי זה יאזן אצלו
את התיאבון הזה הלא מרוסן, האימפולסיבי. אז למה הם כל כך שונים מזה, הילדים שמגיעים אליי, גם בהתפתחות הילד? אפשר להגיד שעבודה בהתפתחות הילד וגם בהפרעות קשב היא משעממת למי שלא נכנס בעובי הקורה. כי האמת היא שכל אחד הוא כל כך שונה, שזה תמיד מפליא אותי, וזה כל כך יפה בעיניי, ולכן אני אוהבת את זה, כי זה מעניין, זה בני אדם שכל אחד מהם הוא יחיד ומיוחד, וזה ממש מעניין לראות איך זה בא לידי ביטוי הפרעת הקשב בכל ילד וילד, ואיך המשפחה מתמודדת, וכמה במשפחה יש כאלה, והם שונים. אז יש כל מיני עבודות כבר מעל 10 שנים שמנסה לאפיין את הילדים האלה בכל מיני תכונות, ממצאים, מדדים פיזיולוגיים, MRI, כל מיני דברים. והם מציעים כל מיני תיאוריות שלא קשורות לקשב עצמו, אלא לאיך זה מתבטא קלינית. אז יש כאלה שהם סוג של יותר קלים כביכול, איטיים, מבוסתים רגשית, אבל הם חולפים לידינו כאילו. איטיים, מתקשים להתרגל. יש את הפעלתנים עם מוטיבציה רגשית חיובית, זה נקרא סרג'נט, עם גישה חיובית, הם דברנים, והם עם פרוגנוזה הכי טובה. ויש את העצבנים עם נטייה לחרדה, גישה שלילית, כעסים, קשיי הרגעות, הפרוגנוזה יותר ירודה. אוקיי? וכשהם עקבו אחרי הילדים האלה, אז המאפיינים נתארו יציבים במשך שנה של מעקב. הנה משנת 23 גם כן עוד פעם שלושת הטיפוסים האלה, בדקו 167 ילדים עם כל מיני מטלות, כל מיני מדדים פיזיקליים של נשימה, הולכה חשמלית, וגם כן מצאו 3 פרופילים מאוד מאוד דומים, איזה סוג של לא מבוסת עם עוררות יתר, שזה הילדים היותר עצבנים ורגישים וחרדתיים, מבוסת עם עוררות נמוכה, אלה הם האיטיים שלא מספיקים, שמנותקים, והמבוסתים שהם היפראקטיביים, מביסות רגשי יש להם, אבל הם היפראקטיביים, זה אותם אלה שאמרתי שהם סרג'ן, והם מגיבים הכי טוב לטיפול. כאן יש כל מיני מדדים של ביצועים, כשאנחנו רואים איך קבוצות של ילדים מתפקדות, מה שמאפיין אותם, שלושת הקבוצות האלה הם בשלושה צבעים, בכל מיני מדדים כמו effortful control, negative emotion ו-surgency, וככה הם מאפיינים אותם. אז פה יש לנו את שלושת הפרופילים האלה, האיריטבילי הלא מבוסת, יש לו קושי בוויסות כעסים, יש לו קושי בזיכרון עבודה, הוא עצבני, יש לו רגישות נמוכה לחיזוקים ורגישות גבוהה לאיומים, זאת אומרת חרדה, יש לו התנהגויות מתנגדות, זאת הפרעה כרונית, הם צריכים לקבל טיפול התנהגותי, מבוסס חיזוקים ותרופות. זה צריך להיות CBT פה. יש את הטיפוס הסרג'נט, המתגבר, המתמודד, ההיפראקטיבי, אבל הוא חמוד, הם אסרטיביים, הם רגישים מאוד לחיזוקים, הם לא חוששים מאיומים, פחות מודעים, הם אימפולסיביים, אבל הם יכולים גם להחלים, והם מגיבים טוב לטיפול, וזה המבוסת, השקט, האיטי, שהם עם ויסות התנהגותי טוב, עם לקות בתפקודים ניהוליים, יש פוטנציאל להחלמה, וגם טיפול התנהגותי, קוגפן, אימון לתפקודים ניהוליים והתארגנות. בפעם הבאה אני מזכירה לכם שאנחנו נדבר על תופעות לוואי של טיפולים ואיך מעקב. הילד שלנו, בן 8 שהתחלתי איתו, הוא התחיל טיפול, ובוא נראה מה קרה. בגיל 9 הוא מאוזן תרופתית, הוא הולך לשחייה, אין לו בעיות ראייה, הוא במעקב קרדיולוגי. ובדיקה גנטית שהפנינו אותו בגלל גישות רייטר היא תקינה.
ואז מתחילה פתאום תלונה של המון תיקים, והילד מגיע לבדיקה. אז מה בבדיקה הנוירולוגית חשוב לראות? בעיקרון, באופן תיאורטי, שזה לא מיוקלוניק אפילפסי, שלא נופלים לו דברים מהידיים, שזה לא קוריאה, אלא שזה באמת טיקים, וצריך לאפיין את הטיקים האלה. אז באמת לשלול, בגלל ההבחנה המבדלת של טיקים, של קוריאה, אנצפלופתיה, ווילסון, הנטינגטון, אבל אלה באמת נראים אחרת לגמרי, וטיק זה טיק. ויש עוד מחלות ניווניות שמופיעות עם סימנים אקסטרה פירמידליים, אז צריך לבדוק, לראות שאין להם ריגור בטונוס, ושאין להם דיסמטריה וכל מה שמחלות אקסטרה פירמידליות. מסתבר שבדיוק האבא נסע ל3 חודשים לחוץ לארץ, הופיעו הרבה קשיים, אני מזכירה שהוא ילד מאוד מסורבל, והוא התחיל להתלונן שצוחקים עליו, אז באמת מה הגישה הטיפולית היא לוודא שהקשב מטופל היטב, ולתת מענה פסיכולוגי לקשיים שלו. אם אתם זוכרים, יש לו גם בעיות שליפה, קשה לו לבטא את עצמו, הוא פג, בכלל בעיות התפתחות, אז צריך גם בטח מענה רגשי טוב. מתי יש לתת תרופות לטיקים? זה לא הסקופ של ההרצאה הזאת, ואני רק אזכיר שהרבה רופאים מתחילים בחסמי אלפא, שזה גואנפסין, שהוא יקר ולא תמיד נמצא, הוא סוג של חסם אלפא לטווח ארוך. יש לנו את הקלוניריט, שהוא חסם אלפא שצריך לתת 3 פעמים ביום. לי אין ניסיון טוב איתו, לא בטיקים, וכמובן ריספרדל או אריפלי, ששוב פעם לא מומלץ, כי טיקים הם בדרך כלל תמיד כמעט באים והולכים, אנחנו לא יודעים אם התרופה היא זאת שהפחיתה אותם, או שפשוט חל שיפור ספונטני, ווואלה, טיפול אנטי-פסיכוטי הופך את הילד קצת לסטלן, פחות מרוכז, פחות ערני, התיאבון, תופעות מאוחרות של הדיסקינזיות של הפה, בשביל מה להתחיל אם אפשר להימנע. אז באמת פה נותנים את הטיפולים האלה במצבי קיצון לא נורמליים. ובדרך כלל מעודדים את הילד, מבטיחים לו ש98% זה יעבור, ואכן כך הוא. אוקיי, אני רוצה לדבר קצת על ה-DSM-5, שזה אותו ספר האבחנות הפסיכיאטריות, ורק להקדיש כמה דברים, כן? אנחנו צריכים 6 או יותר תסמינים מתחום אחד של חוסר קשב או 2 של ההיפראקטיביות, לתקופה של לפחות 6 חודשים, שפוגע בו חברתית, לימודית ותעסוקתית, לפחות בשני תחומים. ולשלול שזה הפרעת התנהגות מתנגדת או מטריסה, ואם בא אליך בחור בן 17, אז מספיק 5 תסמינים באחד התחומים, כאשר מספר מסוים מהם היו נוכחים לפני גיל 12, לא כולם, אבל חלק מהם, אוקיי? ושהפריעו לפחות בשני תחומי חיים, בבית, במערכת החינוך, בעבודה או בחברה, אוקיי? ושזה לא מוסבר יותר טוב על ידי הפרעה אחרת. וצריך לציין אם זה רק קשב או רק היפראקטיבי או משולב, שזה הרוב. הפרעה חמורה אנחנו מגדירים כאשר יותר מ6 קריטריונים בסקאלה הם לקויים בדרגה חמורה, וכשההפרעה התפקודית היא חמורה. וכמו שאתם זוכרים בשאלונים, אפשר לראות את זה לפי הציון הגבוה של כל פריט ופריט. אז כאן זה איזושהי סכמה נחמדה של בכמה מילים, איך לזכור, במקום את כל המילים הארוכות של הסעיפים, זה תשומת לב לפרטים, קשב ממושך, לא קשוב, מתקשה בהוראות, מתקשה להתארגן, מתקשה להתאמץ, מאבד חפצים, מוסך ושוכח. אז ככה אפשר
במילה אחת או שתיים לזכור את התסמינים, גם מקבוצת הקשב וגם מקבוצת ההיפראקטיבי. כן, עכשיו רציתי להגיד שנותנים את התרופות האלה וזה מפריע לגדילה, מסתבר שבילדים עם ADHD, בכלל באופן עקרוני כנראה הגובה הוא יותר נמוך. הקשר לא כל כך ברור, יש פקטורים פרנטליים, קומורבידיות פסיכיאטרית, מצב סוציו-אקונומי נמוך ו-ADHD במשפחה. זה מ-2023. למה אני אומרת את זה? כי פוחדים לתת להם תרופות, כי זה יפריע להם לגדילה. עוד העניין של ההשמנה, כבר דיברתי קודם, יש להם בעיה של ויסות חושי ואימפולסיביות, הם לא מרגישים מתי הם שבעים, יש להם לכן נטיית יתר להשמנה, למרות דיכוי תיאבון תוך טיפול תרופתי. וצריך לשים לב לזה, ואני לא יודעת אם היום אפשר להתמודד עם משקל יתר בילדים באופן כללי, אז עם הילדים האלה על אחת כמה וכמה. רציתי סתם להכניס כאן שפתאום הילד מקבל כאבי ראש תכופים, ולפעמים זה קשור להחלפת תרופה, כי אחת מתופעות הלוואי היא של סטימולנטים זה כאבי ראש, הם יכולים להיות במשך הלקיחה של התרופה, ולפעמים כשהירידה. אז השבוע שעבר הייתה לי כזו ילדה חמודה, שהתחילה טיפול תרופתי בגיל 12, והתחילה עם כאבי ראש גדולים ורבים. אמרתי, די, היא הייתה מתעוררת בלילה עם כאבי ראש, זאת אומרת, זה עוד רגע לעשות לה MRI בגלל סיבה אחרת. אז אמרתי לה, תשמעי, תפסיקי ל3 ימים, קודם כל בואי נראה. והכאבי ראש מיד נעלמו. עכשיו אני אחליף לה תרופה, אבל האמת היא שאני סקפטית שזה יעזור. כי אם היא עושה את זה מסטימולנט אחד, היא תעשה את זה גם קרוב לידי מסטימולנטים אחרים. בכל אופן צריך להתייחס לזה בכובד ראש, לקחת את כל האנמנזה של כאבי ראש, לברר גורמים נפשיים כמובן, לעשות בדיקה נוירולוגית, בדיקת ראייה וקרקעים עיניים, ותמיד לזכור שיכול להיות יתר לחץ תוך גולגולתי בגלל גידול או אידיופתי שמחייב טיפול, ולא לפספס. כאב ראש, מפסיקים את התרופה, כאב ראש לא עובר, מתקרבים לחודש ימים, אפילו שאין סימנים נוירולוגיים, ללכת להדמיה. ואני מדברת מניסיון. אוקיי, אז מקרים רפואיים שכבר קרו, זה ילד שהיה מסורבל, זה לא קרה לי, אבל ילד שהיה מסורבל ונמצא אצלו גידול מוחי בגיל 5. ילד עם ADHD שפיתח חרדות ודופק מהיר, האמא היא אחות וישר עלתה את זה והסתבר שהיה לו תירואידיטיס. ילד נולד עם צהבת, התפתח יפה עד גיל 8-9 ואז הידרדרות התנהגותית, בהמשך אטקסיה ואובחנה מחלה מטבולית. לא קרה אצלי עדיין. מחלות של אגירה, תאי זקס של הנעורים, מוקופוליסכרידוזות, ALD, ווילסון יכולות להתפתח לאט ולהתבטא בגיל הנעורים. אפילפסיה לא רלוונטית בהבחנה מבדלת ללא סיפור מתאים. תיירואיד תמיד, אם יש ביטויים קליניים שמחשידים, קל לבדוק, ואנמיה מחוסר ברזל, אני לא חושבת שהיא גורמת ל-ADHD, וזה ניתן לטיפול ואז לטפל, ואם ה-ADHD נשאר, אז לטפל בתרופות ל-ADHD. אז מתי אני באמת דואגת שמגיע ילד טריוויאלי? זה אם אין סיפור משפחתי של ADHD, זה מדאיג אותי, אולי זה הבחנה מפדלת. אם אין פה דיספוזיציה כמו פגות, IUGR, אם יש ממצאים נוירולוגיים בבדיקה, ואם יש החמרה עם טיפול או ללא טיפול, החמרה. ועוד מה שאני דואגת זה על קושי תקשורתי, כי לא דיברנו על קומורבידיות, אבל ילדים עם ADHD יכולים להיות עם תסמינים של אוטיזם, ולא תמיד אפשר לברר. לפעמים זה ממאסקינג, האוטיזם מאסקינג את ה-ADHD, וה-ADHD מאסקינג את האוטיזם. ילד מסתכל לכל הצדדים, חושבים שהוא מוסך, אבל האמת היא שפשוט לא רוצה להסתכל בעיניים, וההתנהגות שלו היא נוקשה, וילדים סולדים ממנו, ואז אומרים, טוב, וזה בגלל שהוא היפראקטיבי, וזה לא, יכול להיות שבאמת הוא עם אוטיזם,
וצריך להיות רגישים לזה ולקחת את האנמנזה המתאימה של אוטיזם, ויש לנו הרצאות גם על זה. גילברג ב-2003 יצא עם המונח הזה שנקרא אסנס, ואני קוראת לזה שלמה, ואסנס אומר תסמינים שמביאים להערכה נוירו-התפתחותית. וזה אומר שכשיש לילד בעיה בהתפתחות, זה הרבה פעמים עם קומורבידיטי. זה הרבה פעמים בא עם עוד בעיות. לילדים עם ADHD יש תמיד קושי חברתי, אוקיי? ולפעמים דווקא הטיפול התרופתי מחמיר להם את זה, אבל הרבה פעמים פשוט יש להם, כי או שהם מפספסים מה שקורה מסביב, הם לא מפענחים טוב מה שקורה, או שהם מאוד מאוד אימפולסיביים, ותמיד צריכים להיות ראשונים, וקשה להם לוותר. וכמו שאמרתי, גם לילדים עם ASD יש המון הפרעות קשב, ולא תמיד זה מגיב לטיפול תרופתי. וגם יש ילדים עם ASD שהאחים שלהם עם ADHD ולהפך. וחוץ מזה, יכול לבוא עם לקות שפתית, עם הפרעות קואורדינציה, ועם טיקים, ועם חרדות. אז זאת אומרת, כל ההפרעות ההתפתחותיות האלה, הן תמיד באות ביחד, וזה לא רק הפרעת קשב, זה נדיר שזה רק הפרעת קשב. אז היום ילד שמפריע בכיתה בלבד ובבית לא, יכול להיות שזה הפרעת קשב, שבבית יש יותר תנאים שזה לא בא לידי ביטוי, ויש ילד שהוא מעצבן בבית ובכיתה לא, וזה מעניין, אבל יש ילדים עם הפרעת קשב שהם גם כאלה, שבדיוק התנאים בבית הם כאלה, ובכיתה הוא כאילו מחזיק את עצמו, ואז בבית הוא מתפרק את כל התסכול. יכול להיות ילד שההורים שלו עם הפרעת קשב והפרעת ויסות, והם רבים, ואז יש לו חרדות וטראומה. זה ילד שחייב לשלוט בכל סיטואציה, והכל הוא או שחור או לבן, אולי זה אוטיזם, ויש את הילדה הטיפולית המנומסת, שכל הזמן רק מציירת מנגות, מה זה כל הזמן להתעניין באיזה תחום אחד, זה גם יכול להיות ביטוי של אוטיזם. כל הדברים האלה הם מציגים חשד לכל מיני הפרעות התפתחות, ביניהם הפרעת קשב. אז יש הרבה דגים בים, יש הרבה פנים להפרעת קשב, ויש הרבה גוונים, וזה לא תמיד בדיוק הפרעת קשב. זה כמו הרבה דברים שאי אפשר לגעת בהם ולמשש אותם ולראות אותם, יש כנראה גם אבחון יתר וגם אבחון חסר. וזאת גמרתי את ההרצאה הראשונה על אבחון של הפרעת קשב, וההרצאה הבאה תהיה על טיפול תרופתי. תודה רבה.